כן. מה אומרת מאחורי העניין שמישהי מתאר תופעה שהיא אינטנסיבית כלפי גבר, אז קורה לה רק כשלא רוצים אותה. קורה לה הרבה, תמיד שלא רוצים אותה. למה יש אנשים שנהיים אובססיביים דווקא למי שלא רוצה אותם? אז בואו נחזור כל התחלה, בן אדם אובססיבי למלא את רצונו, בן אדם אובססיבי להרגיש טוב, ויש דברים שעושים לך טוב דווקא כשאתה רוצה את מי שלא רוצה אותך. לדוגמה, כאז אתה מרגיש אתגר, כאז אתה מרגיש שאם ירצו אותך למרות שלא רוצים אותך, אז זה הוכחה שכן רוצים אותך, כי אז אם מישהו שמאוד לא רוצה אותך אומר שהוא רוצה אותך, אז בעצם אתה מרגיש כאילו הכי נחשק. זה כאילו הדבר הכי קשה בו, תראה, אם נגיד סתם בשכל שבה דבר, מה הדבר הכי קשה? הדבר הכי קשה זה בעצם להפוך את הרע לטוב. הדבר הכי קשה זה להפוך את הרע לטוב. עכשיו, כשמישהו אומר לך, לא רוצה אותך, אחר כך הוא אומר לך שהוא רוצה אותך, הרבה פעמים זה הרבה יותר בעל ערך בעיניך, מאשר מישהו אומר לך שהוא רוצה אותך מלכתחילה. זה כמו כאילו מה יותר קשה, ליהנות מדבר טוב או ליהנות מדבר רע? לא מדבר רע. עכשיו, שמישהי שלא רוצה אומרת לך שהיא רוצה, זה כאילו הרבה יותר טוב, כי זה בעצם להפוך רע יותר גדול אליך. אתה מדבר על האתגר בעצם. כל מה שאני מדבר עכשיו זה לא על האתגר. לא מההיבט של האתגר והכיבוש. מההיבט שבתת מודע בן אדם אומר, אוקיי, אם הוא לא רצה והוא ירצה, אז זה אהבה אמיתית. אז זה באמת בעל ערך. נגיד, אם אמא שלך אומר לך שאהבת אותך, זה עושה לך פחות טוב, ואם בחורה אומר לך שאהבת אותך. טוב, טוב, אמא שלי ברור שאתה לי שאהבת אותי, אבל מישהי שלא מכירה אותי, או מישהי שלא רצתה אותי, או מישהי שבכלל לא רצתה אותי, פתאום היא רוצה אותי. לכן הרבה פעמים אתה אומר, שם אני מקבל יותר שכר, כי ההוא שלא רוצה אותך, אז הרבה פעמים, דווקא זה, כאילו, אתה אומר, אוקיי, אם אני אצליח בזה, אז כאילו באמת יש לי ערך. לכן הרבה פעמים אנשים מחפשים את זה למתלבש בצורה של אתגר. זאת אומרת, דווקא הדבר שאני לא יכול לעשות, אם אני אצליח לעשות אותו, אז זה יעלה את האגו יותר. אוקיי. הבנו? הבנת? בערך. מה הבנת? ולמה בערך? כאילו, לי נראה שהיא... מי שרוצה אותה זה לא מעניין אותה? כי אין לזה ערך בשבילה? זה לא האמת שאני, זה יש ערך מועט. יש, כן. פחות מעניין אותה. ומי שלא רוצה אותה, אז היא אומרת, מה, למה הוא לא רוצה? כלומר, זה כאילו פרפקציוניזם על שכולם יאהבו אותה או משהו כזה, אז היא תפס דווקא למקומות שלא, כדי להשלים את הפינה הזאת, משהו כזה. תקשיב, אנשים רוצים את מה שעושה להם טוב, אנשים אובססיביים למה שהם חושבים שיעשה להם טוב, אוקיי? אם מישהי אומרת, כשככה וככה וככה, אז אני נהיה אובססיבית, אוקיי, בואי נבין למה רק אז עושה לך טוב. איך אז זה ממלא לך את רצונך. זה הכל. זה לא עושה לה טוב. אה? זה לא עושה לה טוב. לא, זה עושה לה גם טוב. היא מתכוונת לומר, זה עושה לה גם טוב וגם מה. היא מתלוננת כי זה עושה לה רע. אז היא חושבת אולי זה יעשה, כלומר... יש משהו שהיא רוצה בזה שעושה לה מאוד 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 טוב. אחרת, לא היינו מדברים על זה עכשיו. או שהיא חושבת שעשה לה טוב. אה? או שהיא חושבת שיעשה לה... ברור שזה מדובר על חושבת. שהיא חושבת שזה עושה לה מאוד טוב לרצות את ההוא שלא רוצה אותה, כי אז... כמו נגיד שיכולה להיות בחורה, נגיד, שתגיד לך שהיא רוצה אותך, שאתה לא תרצה אותה, בשנייה שהיא תגיד לך שהיא לא רוצה אותך, אתה תרצה אותה פתאום. לפעמים יכול להיות כזה דבר, למה נגיד מה, עכשיו היא לא רוצה אותי. אז אני בלי ערך, אז אני צריך שהיא תרצה אותי. נגיד. טוב. הבנו את העניין הזה? אפשר לומר שזה כן. משקף אצלה את המקום שבו היא לא שלמה עם עצמה? כן. שבו היא כאילו לא... כן. אוקיי. זה ברור, כי התאהבות זה משקף משהו שאתה לא שלם עם עצמך. אוקיי.